וידבר יהוה אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבתון זיכרון, תרועה מקרא קודש, כל מלאכה, עבודה לא תעשו. והקרבתם אישה ליהוה. וידבר יהוה אל משה לאמור, אך באסור לחודש השביעי הזה יום הכיפורים הוא. מקרא קודש יהיה לכם בעיניתם. את נפשותיכם ויקרבתם אישה ליהוה. וכל מלאכה לא תעשו. בעצם היום הזה, כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם לפני יהוה אלוהיכם. כי כל הנפש אשר לא תאונה בעצם היום הזה ונגרתה מעמיה בכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה. בעצם היום הזה בכבדתי את הנפש חייבה מקרב עמה. כל מלאכה לא תעשו. חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. שבת שבתון הוא לכם ועיניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב מערב עד ערב תשבתו שבתיכם. טוב להודות להשם, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, ואמונתך בלילות, טוב להודות להשם.